אוקיי, שלום לכולם. אנחנו עכשיו, מה שאתם הולכים לראות בסרטון זה איך בעצם להיכנס לפוזיציה עם סיכון מינימלי ביותר, לא יותר מ$100, בפוטנציאל תנועה גבוה ביותר, כמה שאפשר. לא תמיד אפשר לקבוע, אבל בעיקרון כמה מאות דולרים. אוקיי, אז תשימו לב בפינה השמאלית, בגרף השמאלי, איפה שהעכבר כרגע נמצא, המגמה הפייסבוק נמצאת במגמת עלייה. הקווים האדומים והכחולים זה למעשה הממוצעים, 20 ו-50, זה הקווי ההגנה שלי. רואים גם כן ניסיון של כניסה ויציאה שהוא לא עבד, יצא בסטופ. הנה עכשיו אני נכנסתי, הסטופ הוא מאוד קרוב, אתם תכף תראו במסך השמאלי, בפינה השמאלית למטה, את הרמת סיכון. שימו לב גם לחצים. גם במסך הימני למעלה, בפינה הימנית למעלה, אפשר לראות את הגרף ב-50 טיק. ועכשיו המניה פרצה, היא פרצת וממשיכה לעלות למעלה. אני מקדם את הסטופים קדימה ביחד עם המניה. שימו לב על שני הגרפים, הפינה השמאלית התחתונה והפינה העליונה מצד ימין. זה שני הגרפים, הטווחים הקצרים, והיא פורצת בשאגה, מה שנקרא. אני אקדם פה סטופים, ובואו נראה איך זה מתקדם. שימו לב, גם הסרט הוא קצת נע מהר יותר מהרגיל. אני הקלטתי את זה ברזולוציה גבוהה יותר, שלא תצטרכו להמתין. הסרט עצמו אורך משהו כמו 10 או 12 דקות, כל התהליך. אני צמצמתי את זה ל4 דקות, כדי שדברים יזוזו מהר יותר. אז קחו את זה לתשומת לבכם. אני עדיין השארתי את הסטופים. בקרוב אני אתחיל עכשיו לחפש פה אזורי מימוש. יש לי את הקווי ההגנה, כמו שאתם רואים בגרף הימני, זה הקו עתיק. ועכשיו אני אחפש גם אזורי מימוש. זהו היעד מכירה אזורי, כמו שאתם רואים בגרף למעלה. הוא מגיע קרוב לרמת התנגדות. כמה נוחה התוכנה הזאת, היא פשוט לא יאומן. גרפים פה ממש נוחים. אני מבצע את הפעולות שלי מתוך הגרף עצמו, בלי להסתבך והביט והאס, בלי להיכנס לכל מיני הרפתקאות כאלה ואחרים. פשוט לחיצת כפתור, הזזת סטופים, הדברים הם מאוד מאוד פשוטים. אתם יכולים לראות את זה. רואים שהמומנטום קצת נחלש. אני אשים את הרמות התנגדות, את היעד מכירה, יקדם קצת את הסטופים כמו שאתם רואים. בואו נראה אם היא תגיע לשם. די קרוב, $500 רווח בינתיים, בסביבות $500. אני פה אהיה מאוד מאוד זהיר, כי אני לא אתן לה הרבה מרווח לטעויות. אם היא מתחילה לשנות את זה, מראה קושי מסוים, אני כבר יוצא. כן, קצת כפתור, בום, יצאתי. אתם רואים, תראו שהיא חצתה את הקו של המגמה, הממוצע של 50 בגרף של התיק. פה היא נכנסת לשלב של תיקון, שלב היא יכולה לתקן ולהמשיך למעלה, זה גם בסדר, פשוט הכמות היא גדולה. גם פה אתם רואים סרט שהוא נע די מהר. שימו לב, אזור קריטי מסמן אופן המשכיות, יש פה נקודת תמיכה מאוד, היא חוצה את זה. זה בעצם כל התהליך. צמצמתי לכם את זה בזמן יותר קטן, אבל על זה בעצם אני מדבר, על כניסה ויציאה, לקחת רווחים, רווח של $450, מצוין, וככה זה נגמר.